הערב תעלה בהיכל התרבות במעלות ההצגה שוטר אזולאי בהפקת התיאטרון המקומי, שזכה לתמיכה ולליווי המלא של האחות הגדולה, הבימה. כתבתנו ליאת הלוי כהן פגשה את שחקני ההצגה בחזרות האחרונות, הבלד על השוטר, הנה. ההצגה שוטר אזולאי זוהי כבר ההפקה השנייה אותה מעלה קבוצת התיאטרון המקומי במעלות, אשר שחקני העובדים יחד כבר למעלה משנתיים. התיאטרון הזה קיבל את החסות של הבימה וגם את הבמאי אייל בוכבוד, בנו של ראש העיר, שחזר מתל אביב אל הפריפריה כדי לטפח כאן תיאטרון קהילתי איכותי. לקבל את התפורה המדהימה הזאת עם כל הכלים של תיאטרון, שהוא תיאטרון בלתי נגיש בשביל פריפריה בדרך כלל, אבל כאן אנחנו מדברים על הפקה מאוד משומנת, עם תאורה מוקפדת, עם עיצוב לפרטי פרטים, תלבושות, כל מה שרק נחשוב עליו, וזה לקבל גם במאי כזה מדהים, כמו אייל, שגם מאוד, מאוד מנוסה בלעשות את הקסם הזה של לקחת אנשים מהקהילה, ולהביא אותם ממש להצגה שעולה בקנה אחד עם הכי טובות שיש היום. השוטר אזולאי של אפרים קישון לא נבחר במקרה, אלא מחזה שמספר את סיפורה של שכונה יפואית בשנות ה-70, השתלבו שלל דמויות צבעוניות, רובם אנשים עם מעלות והסביבה הקרובה שאינם שחקנים במקצועם, וחוויית העבודה על ההפקה הזאת הייתה סוג של אתגר יוצא דופן מבחינתם. ולא כמו במיץ בלי אתמול בערב. זה חלום ילדות, להיות שחקן תיאטרון. אני תמיד, תמיד אהבתי תיאטרון. וההזדמנות לשחק תיאטרון קפצה לפני 3 שנים שאייל הגיע למעלות. והוא פגש אותי ואומר לי, וואלק, אותך חיפשתי. גם אני אותך חיפשתי. ומשם כבר זה היסטוריה. היום אני מבינה מה זה פסיכודרמה. ומה התפקיד של פסיכודרמה. ואת יודעת, אנחנו היום אומרים גילנו, וכל אחד עובר משהו בחיים. והדרמה זה בפירוש מרפא. הקבוצה, ההתרגשות לקראת ההופעה, הפרגון והתמיכה, כזה ממלא את הנפש. אל תהיה עסוק, חבר טוב שלי, בוא יצא לרקוד, יהיה טוב. עכשיו, אחרי שההצגה עלתה כבר בשבוע שעבר בהיכל התרבות במעלות, קצרה תשואות מהקהל והפכה את שחקניה לסוג של סלבס מקומיים, רגע לפני שהיא עולה שוב הערב, השחקנים הנרגשים לא מהססים לחלום כבר על ההפקה הבאה. חלומות הם להפוך את התיאטרון הזה למשהו שירוץ בכל הארץ, וייצג את הפריפריה בכבוד, וייצג את מעלות בכבוד, והוא ישלב בין השחקנים הקהילתיים כביכול לבין המקצוענות של הבימה, ויעשה כאן איזה משהו שהוא חדשני בעצם בתפיסה שלו.